ספר שמואל בייס, פרק תזיין, עם ציבו, ציבו עם דוד. שמואל, דוד בינתיים ברח מאבשלום. מירושלים. מירושלים. וחוש היה ארכי. דוד בן 68, שנתיים לפני שהוא מת. למעשה, כמו שאומרים, אבשלום עשה את המרד שנתיים לפני שדוד המלך נפטר. בגיל 68, עשינו חשבון. ודוד עובר מעט מהראש. מה זה מהראש? מהראש? מה זה מהראש? אז הוא מגיע וצמד חמור... זה ציבו שהוא אמר לו, זה ציבו שהוא אמר לו, אתה תעבוד אותו ויש לו מלא עבדים ו... כן, כן, כן. זה הציבו הזה? זה הציבו הזה, זה הציבו הזה. הוא מגיע וצמד חמור עם חבושים, ועליהם עושה עם לחם, ומי יוצאים... מי שלח את זה? מפיבוישס שלו? מפיבוישס, כן. שלח לו משלח מונס, זה דובי. שאלה מה נכון, הרי הוא הולך ב... זה מה קודת חבר? יו, ומי הוא קייט ונגד... הוא נתן לו אוכל. דרך אגב, מאוד מוזר, אני חייב להגיד לכם שהסיפור, משהו, אצל נובל הקרמלי, אצל אביגיל, מה שהיא שלחה, זה מאוד מזכיר את אותו דבר. ממש מזכיר את אותו דבר. איך זה עם נובל הקרמלי? כולם אוכלים אותו דבר. לא, לא, זה היה משהו לא. צריכים יין. המספרים שם מאוד מזכירים לי ממש אותו דבר. לברום, תחפשתי רגע את נובל הקרמלי שם אחורה. בינתיים הוא יחפש לי. והיו אמר המלך אל ציבו, מועל אלוך, מה זה? האם הציבו? מה, מה? מה, שואל אותו מה זה? מה הבאת? 200 לחם, כמה זה פה? כאן 200. 200 לחם. יפה. שניים נבלי יין. לא רשום, כמה? זה נבלי יין. כן. וחומש צוין הסויוס. מה זה הסויוס? כמה צימוקים? וחומש סיים קולי. מה זה סיים קולי? כמה צימוקים? 100 צימוקים. גם 100 צימוקים? 100 צימוקים. פה כתוב גם 100 צימוקים? כן. אבל מסיים דבילים. מסיים דבילים? כן. אבל זכרתי 200 לחם ו-100 צימוקים. גם הוא עושה אסן, נעתור כזה, בוא שם אסן מיר, בוא שם אסן זה. לא שם זה יגרסו. לא, שם אם היו חבר'ה צריכים לאכול יונטב, כאן זה... בוא כאן דוד יוצא עם 600 אנשים. המון אנשים, בטח. צריך אוכל, לא? טוב. אז המלך שואל אותו, מה אלה לוח, מה זה? מה חושב מה זה? צריך לאכול, בוא שם. והיו עם הציבו, החמורים לבית המלך לרכוב, והלחם והקיץ לכו לנהורים, והיין לישטוס היו במדבר, מה אתה לא יודע מה זה? היו עם המלך, והיה בן אדונכו, איפה מפיבוישס? איפה מפיבוישס? הנכד של שאול. כן. והיו עם הציבו למלך, נראה שבירושלים, כלומר היום, יושיבו לי בית ישראל, אסבם לכו יסעובי. אופה! מפיבוישס? רגע. רגע, תן להבין, מה הוא אומר? מפיבוישס אומר, אני הולך לחזור להיות מלך. מה? דוד הלך, אפשר הם יכולים להיות מלך, אבל אני הולך להיות המלך עוד מעט. אה, הוא רואה שיש בלגן, אז הוא מנסה גם כן? כן. הוא גם כן מנסה לבנות? הוא רואה איזו מאום או עזרה בו בבני המלך. או, אתה זה. אך הרג את אוכיו. נו. וקום על אוביו. נו. אז הוא חשב... אני הלכת של שור. יושבו לי בי זולס, מה אנחנו עזוב לי? יחזירו לי. גוד. הוא חשב, הוא רואה כזה בו. והיום המלך לציבו, הנה לכו כהל אשר למפיבוישס. מה, תחזיר לו את זה? תחזיר לו את זה. לא יודע, אני שואל. כן, אני גם רוצה לראות. לא, לא, לא. לראות, לראות, לראות. אם זה הפירוש. הוא נותן לו, מה שמקודם, הוא אמר לו, נותן לו, זה לא שייך אליו, עכשיו הוא נותן לו. כל מה שהיה... ציבו מביא מלא אוכל לדוד, מספק לו אוכל, נו, ומה אומר לו? עכשיו מה דוד אומר לו? מה עם אוכל? מה לעשות עם אוכל? יפה שטיין, איך נשבול זה? על כלי התומר דוד, זה בעין אויס מלך, אמנה שומיים, אתה אומר לך, ואולי איך זה תרומה מלכוס? את נשבול זה מלכוס, זה היה בעל דוד. מה קורה איתם עכשיו? הוא גם כן בן מלך, שטיין, תגמית, תזכיר להם די מלכוס. מה זה, מה זה דוד? מה אומר? בצד אחד, הוא מביא לו לחם, בצד אחד, הוא חושב על למה הוא חושב עליו. לא, הוא חושב, אומר לו שהאדון שלו מתכנן לחזור למלוכה. אדון שלו? כן. למה? אני אגיד לך למה. כי הוא הולך את ששאול. אה,
הנה לכו, כל להשאל מה שמקודם נתתם בואי שצא את הבית. הוא אמר לו מקודם אתה עבד, אבל בבקשה, הכל שעה, לא אתה נשאר עבד, כך הוא נוהג, הכל משהו. אתה תקח את הכל. את כל מה שהוא מסר לי. בשעס בפבוי שזה יקומן צו דוד, או דוד המלך גזוג, נפבוי את בגמר שטוב, הוא נסן. תנו נחסים, נחסים. די על הזכן, גיתרים על הפציבו. אני מעביר לך את זה, אתה כזה בן אדם טוב, אתה נאמן שלי עכשיו. אז אני מעביר... הוא לא נאמן, הוא חושב שהוא יאמן. אני נותן לך את הכל. אל תבחר, אתה כמו אומרת שדוד אינה שלך, שהוא קיבל לו שנור. זאת אומרת... אתה שומע לו, רוב, שמעת? אתה שומע שומע? אז מוירד, אם אני מוגיע... הוא מצטרע חצי שנה, הוא מקבל את הלו שנור. למה איזה ציבו מתחנף? ציבו מתחנף לדוד. הוא בכלל לא חשב על זה. הוא לא בדק. הוא לא בדק, סתם אומר, אני לא אומר, למה דוד לא בדק, מה הוא סתם נותן לו מיד את כולה. הוא ננש על זה. כן, ראה בבירה, במצב לא מושג, אפשר לגדור. הוא נמצא במדבר, כן. יחף רגליים. בלי בן ארוב, אחד פצוע, אחד הורג אותו. מה קורה, גלר, אני אשמע. והיו מעציבו ישתך, ואיזי, הם צריכים בעיניך אדוני המלך. תקבל. בבקשה. Thank you very much. Thank you very much. אבל איך לגבות לנה ענדה פשעת, מקבוי שזכן, אז משיבו זה, את משיבו כמו ירצאין, אז זה, אז אתה בלגן, אתה קראת, אפשר דוד גיד, דלגן די מלוכה, אם אני דוחך את הבן מלך, זה לא יקנה פה ביותר. יו, בסדר, זה לא, זה עבר, זה עבר, זה עבר, זה עבר, זה עבר, ציבות גנק תקופ, ציבות גנק תקופ, ציבות גנק תקופ, ציבות גנק תקופ, רגע, איבא זה, איבא סתם גיגלב, תן גיגם דידות. תגמור זאת, תגמור דוד. נה, סתם גיגלב. ביד נמל המלך, האם כדי גדמי נמל המלך? הדוד עוד גמיים. אז איך משתים עוד תוצא? מה? צריכים להבין את זה, אני לא מבין את זה. מה איתה? ומה איתה, דוד ממשיך לעבור ללכת, ומה קורה? ובוא המלך דוד, עד בחורים. מה זה עד בחורים? עיר, עיר מבני בניומי. עיר של צעירים. וניקרו בדיר העיר. אתה מריד את כמן אלה מנהלך. זה עיר. ליד בניומי. חבר'ה של שור. כן. בניום. והנה מישור. תשמע, תשמע, אחולי. הרב יזקין זאת. אחולי, תשמע עכשיו מה קורה כאן. מישהו מתחיל לצרוך על דוד. והנה מישור. איש יויצה ממשפחת פישור. ושמו אישי מבן גירוי. יויצה, יויצה ומקלל. מקלל את המלך, לך, לך, לך. שם מגר? שם מגר, לא עושה שם מגר. מה אומר אותו? עושה אתם גייס לאגן, לא עוד מגזו כבר. ויסקל באבונים, זורק עליו אבנים, על המלך. המלך. אבי שמו, מה קורה כאן? אז כל העבדה... לא מן המלך. בכל הדברים... 68. ומה גם אומרת? שהוא לא עשה לו שום דבר. למה? אלוהיקים אומר לו יקלל. כך אומרת הגמור, אלוהיקים אומר לו יקלל. דוביד אתה חוזר עם זה. לא, דודי, דודי, ומרד בן דודי. דודי, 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 אלוקים. זורק על הרבנים. כן, ולא עשה לו שום דבר. יויצא מקלל, ואת כל עבדי המלך. מלך דודי, וכל האורחה בו ימינו. את כל ה-600 חבר'ה שלו. הוא זורק אבנים. מה זורק? הם יכסחו אותו, מה בואו? תקשיב. וכל יום הרשים מבקלל. צי, צי, איש אדומים ואיש הבליעה. כך הוא אמר. אני לא מאמין. אתה לא מאמין. איזה... נו, מה אני אעשה? איזה הוא החזור לך, שמלך תותח טוב. הידחת את שאול! וסמלוך ביד אבשולם בניך. ואירחו ברוסך, עוד איך... הוא היה ביחד עם אבשולם. כי איש דומים אוטו. כך הוא אמר. למה אתה מזוק איש דומים? אני לא יודע, אתה צלבם איזה שאול ושתור. אבישי, אחד מהאנשי הצבא של דוד, האחיין שלו, עולה לו אדם לראש. לא מויה קל אל הכלב המסע הזה, זה פריני המלך. אברונו בסור עזרו איש, הולך לחתוך אותו וגמרנו. נטפל בו. נטפל בו. נו, דוד לא עושה. מה לי ולוחם בני צרויו? מה אתם אומרים? צרויו זה היית חתוך. כי כוי יקלל, כי אדרוי, אומר לו יקלל את דוד. ומיו עם המדוע עשיס אוקיי, מי אומר? ככה שם אמר לו. זאת אומרת, יש לו כזה אמון חלקה והקודש בו. הוא היה ראש הסנדר. שימי בן גיר היה ראש הסנדר. ככה שהוא אומר. כש? יו, אותי. אם לא יש אומה למייס הקודש בו. הקודש בו, הוא שם לו את המינים בפה. דוד אמר. אבי שרוצה לקסח אותו, להוריד לו את הראש. ראש הסנדר יכל לסמלך. אז יש ראש? ראש ש... לא, יש הקודש בו. כמון שגילי אמצל פורטים זה על הזר.
אבל אתם שגילים בכלל? לא יודע, זה יותר גזור. מה קורה? ויאמר דוד אל אבישי ואל כל עבודיו, הנה בני אשר יוצא ממעיי מבקש אסנף שאתם... אבשולם, הולך להרוג אותי. אבשולם, בני, בני. אשר יוצא ממעיי. אל אבישי. ואיזה אבישי? זלזון, לא? לא! הוא אומר לאבישי ולעבודיו שאבשולם, שיצא ממעיי, רוצה להרוג את זה. מבקש את נפשי. ואיזה אבישי? אבישי בן צרויו. אחיין שלו. אח של יואב בן צרויו. צרויו זה השווסטר. אחיין שלו? השווסטר דוד. צרויו זה השווסטר פון דוד, אבישי זה הפלומני. הפלומני, יו, יו. אבישי מנג'ו, יו, יו. הנה בני, ואף כי אתו בן הימיני הניחו לו, ויקלל כי אומר לו אדוינו. תעזבו. בן הימיני ושבט בן יואב. יו. אולי עיר אדוני בעיני, בעיני, ואישי ואדוני נטוי, ותחס כקלוסה, היום הזה, אולי השם. כפור סבוינס. כזה דבר. אני אשתוק, זבוך לי אז... כפור סבוינס כזה. כן, כן, כן. אילו עיר אדוני, וילך דוד ואנושו בדרך, ושימי אילך בצל האור לאומוסוי. או לא ויקלל ועסקל בעבונם לאומוסוי, ואיפה באופו, ואיפה באופו, כל הזמן. אני לא מאמין. שאני מחוק את זה, מה אתה רוצה? לא, זה דרמה שלמה, מה קורה? שימי בן גיירו. פעם ראשונה שאני שומע מה ששימי בן גיירו עושה. והיו בי המלך וכל מה שריתו היפים והנופשום בבחורים. בבחורים. והבשול עם כל מי שישראל בירושלים והחטוי פליטוי. והי... ואיך הטוב לגרום את זה? מטה בשול. והי כאשר בו יחוש היו ארקי. שדוד שלח אותו. ראי דוד אל אבשולם החבר. והיו עם החוש על אבשולם, יחי המלך, יחי המלך. טוב, הוא... טוב, שדוד שלח אותו. הוא עובד עליו. אל חוש היו, זה חזו חזריכו, לא מול הלכת עזריכו. למה לא הלכתם? מי זה חוש הארקי? דוד אתמול אמר לו, תלך... מה? אז הידיד פון דוד... סוכן, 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 מרגל כזה. פרסוץ עליו. אתה אבשולם דוד זוכו שי, לא מול הולכת על רכו, לך אל החבר שלך, מה אתה בא לכאן? לא, אחוך. הוא היה אומר אבשולם זוכו שי, לך אל תכנס רכו, לא מול הולכת את רכו. למה אתה לא הולך עם דוד? כן, כן, עם דוד. הוא היה אומר חוש אמר עונה. הוא מרגל אותה, פרס. כנראה. והם החוש על אבשולם, לא, אחד זה חלילה, כי השבוך עדו אינוי ואומן זה וכל שרואים, לא יהיה ואיתו יהיה, שבעזוב אתם הרגי מדיר. עם איתך, השבוך הוא לא סתם, כן? חלילה, הרגי נשביטה, הרגי מדיר. בוגר. השייניס, למי אני אעבוד עלו? לפני בנוי, כאשר בית אל ונביחו, כי נהיה לפונכו. הייתי עם אבא, אני אהיה גם איתך. שבא, לא, בלך, אני אהיה איתך. והם אבשולם, אובו לו חמי צמנס, עכשיו הוא שומע מה שהם עושים כאן. נו. אז החיתוב מדן אמצעית, מה עושים כאן? נו. והם החיתוב על אבשולם, בואי, פלאג שהוא אביחו. תתרתן עם הפלאג שבשל אבא שלך. תמיד אומרים, מייצת החיתופל. חיתה החיתופל, כן. אשר הניח לשמוע. מה זה נותן לו? לך עם הנשים שלנו. אשר נשמע, אשר הניח לשמוע. אבל אני אבוס את זה. פלטס את זה. ושומע כל ישראל, כי נבשתו את סביחו, וחוזקו ידי כל אשר יתוכל למלוויסן, אבסיינר, עניין טיוב ומורוס, כדובר הניבש. מורוס בעיני מי? בעיני, בעיני... לא, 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 לא. הוא ילך עם הפילקסים, עם אנשים של אבא שלו, אז הוא יקבל כבוד בעם ישראל. כך הוא אמר לו. לא מבין את הרעיון הזה. הם מסבירים פה, אחד יש בבעלי קאבו. כן, כן, כן. בבעלי קאבו. הם כופרי שם. לא, מרי קארו. לא, לא, לא. לא, דוק, אז ביתר... ככה כל אחד חושש ללכת עם אבשולם, אולי מחר הוא יתפעס עם אבא שלו. ואחרי שהוא עשה כזה דבר, הוא לעולם לא יתפעס, אבא שלו לעולם לא יתפעס איתו. אז אפשר ללכת איתו. אפשר ללכת איתו, אין לך מה לתת. הם רצו שהקרע יהיה מוחלט. הבנתי. הם אומרים בסוף הבן עוד ישנים מאבא ועוד יטפלו בנו. נו. ויתו לאבשולם מועל על הגוג, ויהו באבשולם אל פלאג שאוהב יבלני כל ישראל. ועצץ אחי טויפל השויית בממוהים, כאשר איש על איש בדבר אלוהים, כן כל עצץ אחי טויפל גם לדוד. גם לאבשולם. למה יש לך? טויפל היה יועץ של דוד. בהתחלה, עכשיו הוא של אבשולם. כן, כן. אחי טויפל יגמר בטוח, אז זו גוט. הרב ישמן, להגיד לכם דבר אחד, מילה אחת. לי יצא משהו אחד מהפרק הזה. לראות את האמונה של דוד. לראות איך הוא מעלה, אלוקים. כל הבעלי מוסה מביאים את זה, כל הבעלי מוסה, אין אחד שלא מביא את זה. זה מדהים, מדהים.